זה צריך בשביל זה שיעור שלם, אבל אני יכול להגיד לך כללים. האדם, כאשר בא לעשות התבוננות, חייב קודם כל לדעת למה הוא רוצה להתקשר. הרי ההתבודדות לא באה אלא בשביל להתקשר להשם. אם הוא בא להתקשר להשם בהתבודדות, אז ההתבודדות היא רק עזר, היא רק כלי. עיקרה של ההתבודדות היא לוותר על המקום שלו, כדי שיוכל יותר להתקשר להשם. אם הוא יכול להתגבר על המקום שלו, דיינו לוותר על עצמו, אז הוא יוכל להתקשר להשם. מה מפעיל את האדם? בדרך כלל הסביבה. לכן אדם שמתפטר מהסביבה שלו, זאת אומרת הוא יוצר חוסר גירויים, אז הוא יכול יותר להתבודד. לכן מתבודדים במקום שקט, שיש מעט גירויים מהסביבה. ההתבודדות צריכה להיות כזאת, שאדם עוזב את גופו, עוזב את רצונותיו, וכל כולו קשור לאיזשהו רצון שהוא מעבר לדברים שלו עצמו. וזה, לכן צריך התפשטות הגשמיות בשביל התבודדות. התבודדות אמיתית. אבל בלי התבודדות של האדם, בלי לעזוב את עצמו, שזה נקרא התבודדות, אדם לא יכול להשיג שום דבר בחייו. בלי התבודדות אי אפשר להשיג כלום. מכיוון שמה שצריך להשיג זה לא הגוף, אלא נקודה פנימית. אמנם אפשר לעשות הרבה פעולות שפועלות על הנקודה הזאת מעצמה, אבל שכלול של האדם, התקדמות אמיתית, כשאני אומר כלום, אני מתכוון התקדמות אמיתית, אי אפשר שאדם יעשה בלי התבודדות. אז עוד פעם, התבודדות זה אומר להיות במקום שאין לך גירוי, ויתור על המקום שלך, וניסיון להתקשרות להשם. ובתור זה כל שלבי ההתבוננות שלמדנו, של קו, מישור ונפח, שאדם צריך לפעול בתוך עצמו עם כל המידות של שש הבחינות והנקודה הפנימית שבתוכו.